הנה עוד סיבה למה כדאי לך לבחור בהנקה, וזו סיבה שלא מדברים עליה הרבה, כי היא לא כל כך סקסית. המחיר, הפן הכלכלי. לאחרונה שודרה כתבה לגבי מחירי התמ"לים היקרים, על זה שיש הורים שלא עומדים בזה, ונאלצים לקבל תרומות או לגנוב שלא נדע. אז נכון, כולנו מרגישים בכיס שלנו את ההתייקרות המטורפת של סלי המזון שלנו, וזה מתסכל. אבל הנה מתנה מהטבע, המזון של התינוק שלך, שאת יכולה לתת לו את זה בחינם. ואני כרגע שמה בצד את היתרונות הבריאותיים והרגשיים שיש להנקה, ואני מדברת רק על הפן הכלכלי. נכון שזה לא תמיד יותר קל, בדיוק כמו שלא קל לנו לבשל תמיד, והיינו רוצות לקנות את הכל בחוץ, או שמישהו יבשל לנו, אבל אנחנו עושות את זה כי זה יותר בריא וזה יותר משתלם. בו את יכולה לתת לתינוק שלך מזון בחינם, רק ממך, רק מהזמינות שלך, ולמקרים מיוחדים שאת לא זמינה, להשקיע במשאבה טובה שתהיה לך נעימה וקל איתה. אולי תצטרכי יועצת הנקה בתחילת הדרך, כי זה לא תמיד קל וזה לא תמיד זורם, אז כן, יהיה כאן כמה מאות שקלים שתשקיעי בזה, וגם יש החזרים מקופות החולים. החיסכון פה הוא מטורף, הרווח פה הוא אדיר. אז אם את מתלבטת אם ללכת על הנקה או על תמ"ל, תזכרי גם את השיקול הכלכלי. תנסי, מקסימום לא תצליחי. תמיד אפשר ללכת לתמ"ל, אבל ההנקה, לחזור אחורה יותר קשה. תזכרי שאם את בוחרת רק בתמ"ל, את לקוחה שבויה של חברות התמ"ל שרוצות להרוויח הרבה על חשבוננו. נשמח לשמוע מה דעתך בתגובות.